היום נלמד איך להתקין את האפליקציה iApp Cracker, שזה אפליקציה שאפשר לקנות בה כמעט בכל משחק את הדברים שבתוכו. נביא לכם דוגמה. נלך לג'טפק, נלך לסטש, כן? בוא נקנה משהו, ובדרך כלל שקונים משהו בכסף אז זה מבקש סיסמה. לי זה לא יבקש סיסמה, כי זה iApp Cracker, זה גורם לך לקנות הכל. אוקיי. עכשיו אנחנו נלמד איך עושים את זה. קודם כל צריך סידיה, שאת זה תלמדו בסרטון הבא שלי או בסרטון אחר ביוטיוב, איך עושים ג'ל ברייק ומקבלים סידיה. זה ייתן קצת, לא נורא. אוקיי, רגע, נלך ל-Manage, Sources, Edit ו-Add. עכשיו, תוסיפו את הסורס הבא. רגע. X. אני לא מבין למה זה קצת איטי עכשיו, אבל לא נורא. xlize.com. יש את זה, אם אתם לא רואים כאן טוב, אז יש לי מתחת לסרטון את הלינק, ופשוט תעשו add source. לי יש את הסורס כבר, אז אני אעשה cancel. מתי שהורדתם אותו, הנה הוא, אתם עושים, אני אעשה דון. עכשיו נלך לכאן, נגלגל ל-i, או שפשוט תלחצו ככה, לא משנה, לכו לסרצ' ותרשמו iApp Cracker, תראו את זה. כאן זה iApp Cracker, וכאן זה הרשימה של הדברים שהוא יכול לעשות להם קראק. עכשיו, כאשר אתם מורידים את זה, כאילו, תלחצו פעמיים כאן. אני לא רואה את האינסטל, כי אני כבר עשיתי אינסטל. אחרי זה אתם פשוט נכנסים לכל משחק. בואו נביא לכם עוד דוגמה, איך שאני עושה את זה. חכה קצת. רגע, שנייה. Store, we get more coins. עכשיו, כמו שאתם רואים, יש לי קצת, כי אנחנו לא קנינו, אבל עכשיו, כאשר אתם קונים, אתם רואים למעלה, זה הוסיף לי. ואני יכול להוסיף כמה שבא לי בלי הפסקה לכמעט כל משחק, חוץ מהמשחקים הממש טובים ועם הבטחה טובה, אבל בקרוב גם הם יהיו שם ברשימה. אני מקווה שנהנתם. אם אהבתם, תעשו כאן למטה מתחת לוידאו לייק, ולמעלה כאן תעשו סאבסקרייב. מקווה לראות אתכם בפעם הבאה, ולהתראות.